כבוד הרב, רציתי לשאול על ענייני הכשרות. הרי מאחורי כל הכשר עומד איזה רב, ומאחורי הכשרים החשובים עובדים גם גדולי ישראל. לא, אף אחד מגדולי ישראל לא עומד מאחורי שום הכשר. כן, אבל אדם שלא יודע הלכות שחיטה כלום. נכון. ועכשיו יש לו כמה רבנים, כל רב הולך לפי השיטה שלו, הרב מחפוד יגיד שלא... זה לא קשור לשיטה, אתה לא מבין שאני לא מדבר על שיטה. אבל איך אני אאמין? למי אני אאמין? השמעתי הקלטות של שוחטים, של בודקים, הראיתי סרטונים, הכל. תראה את החומר, תכיר אותו. אבל ברור, אני יכול להגיד באופן כללי. אני ראיתי בעיניי אנשים שרחוקים מחלק וכותבים על זה חלק בדוסר. רבים, לצערי, גם מכל החוגים, יש הרבה שזה רחוק מחלק בית יוסף. צריך להיות אמיתי, אם זה חלק בית יוסף, זה פירושו חלק אמיתי, בלי שיחות כלל ועיקר. אחרת נכנסים לשאלה בהלכה של טרף. שמעת? כן. זה ראש השוחטים כאילו בתור הרב הראשי על כל הרבנות. הרב עובדיה בעצמו אמר. אצלהם, שקוראים את עצמם בית יוסף, 60% חלק. מאיפה זה מסתכל חלק? עכשיו לא במובן, קוראים את עצמם חלק, ואנוכי יש חלק, הכל שקר וחזר. הכל שקר וחזר. מאיפה הוא אומר את זה? הוא אומר, הסברה היא פשוטה, לא צריך לבדוק בכלל. אם מצליחים להוציא כמויות כאלה, נגמר הסיפור, זה ברור. לכל מי שיודע כמה יכול לצאת באמת, יודע שזה בלוף, לא צריך להיכנס אפילו למשחטה, לא צריך. לא צריך. זה ברור! אז למה הרבנים הגדולים לא רוצים הודעה להפסיק לאכול? הנה הוא דיבר, מה זה עוזר? הוא דיבר חלק בית יוסף. אבל מה זה עוזר, אני שואל, מה זה עוזר? כמה ספרדים לא אוכלים? לא עוזר! עוד רב ראשי, לא עוזר! כל מי שיגיד לא יעזור, רוצים לאכול! אמר רבנו בחיה, בתנם אלוהיהם, זהו. בוא ניקח שם של הרב, רב חיים קניאבסקי. הוא לא עומד מאחורי שאיריס. תשמע את הרב קניאבסקי, בבקשה. איזה כשרות אפשר לסמוך על בשר ועופות? הרב לא מכיר. לא מכיר. לא מכיר. יש מכתבים שלו על זה. יש לנו 5 מכתבים שלו שהוא אומר לא לאכול. תראה את המכתב. שאלה. אני ילדתי לפני כחודש, וכיוון שלא מזדמן לנו שחיטה פרטית, וגם זה עולה יקר מאוד, יוצא שאני לא אוכלת עופות במשך זמן ממושך, ואני מרגישה שזה חסר לי מבחינת כוחות, וגם דואגת לתינוק שיונק. וכן, יש לנו ילדים בגילאי 4, 9, 12, 15, 16, שגם לא אוכלים עופות מסיבה זו כבר תקופה ממושכת, גם לא בשבתות וחגים. השאלה היא, מה עליי לעשות, וגם מה עם הילדים שצריכים לאכול נכון כדי להתפתח? ואם כן, לאכול עופות, אז מאיזה הכשר עדיף? כן? למרים היקרה, הרב שליטה, זה הבת שלו, כתבה את התשובה. הרב שליטה ברך אותך בברכה והצלחה ונחת מהילדים, ואמר שתתחזקי בתפילה, ותשתדלי להתפלל 3 תפילות ביום, והשם יעזור. שורה אחרונה, הרב אמר שזה לא יזיק לכם שאתם לא אוכלים עופות. הרב קניאבסקי, אפשר גם יולדת, גם ילדים קטנים, בלי עופות. מה כתוב נגד שום הכשר? הפוך, היא שאלה איזה הכשר? מה, הוא לא יודע שיש שאיריס? מה, הוא לא יודע שהבן שלו יש לו שחיטה? מה, הוא לא יודע? מה, הוא לא יכול להגיד? הרי בני הבית כולם אומרים שהוא אוכל את זה. אז מה, למה שהיא לא תאכל עופות והוא יאכל עופות? מפה אתה רואה שהכל זה בלוף, מה שמחרטים את האנשים. איני מכיר. זו התשובה שלו, איני מכיר. נכון. אתה הגעת למסקנה מהר? לכן אנחנו לא אוכלים שום דבר תעשייתי, ואנחנו דואגים לכל בעצמנו. מה אכפת לי? מה אכפת לי? מה אכפת לי? אם רוב הציבור לא יכול, מה אכפת לי? אכפת לי מה צריך לעשות.
מה צריך לעשות? מי שרוצה יעשה, מי שלא רוצה שיוכל נבלות וטרפות, הכל, מה אכפת לי? הוא לא רוצה! מה, אני אדחף לו לפה בכוח גן עדן? מה פתאום? נכון, נכון, כל דבר צריך לבדוק. אם אתה לא בודק, אתה סומך. סומך זה סומך נופלים. מי שלא, הוא נופל, הוא סומך. אז הוא סומך, מה אתה רוצה? אתה רוצה לסמוך, תסמוך. אבל אתה צריך להבין שיש הרבה בעיות בדינים האלה. יש בישולי עקום, יש מעשרות, יש תרומות, יש תולעים, יש ביטול לכתחילה, יש כל מיני צרות, יש אי שמכניסים חומרים שהם אסורים, אם זה מצד כשרות, אם זה מצד בריאות, כל מיני דברים, העיקר תעשייה שופעת. פעם היה לך כאלה קניונים או חנויות או סופרים שהיה בהם עשרות אלפי מינים מכל דבר. מה זה? מה זה? זה תעשייה של כסף, זה הכל. שכבי לך לרב קניאבסקי, לרב אדלשטיין, לרב שלום כהן. הלכתי לכולם! הוא לא שומע. לא הבנת. הם לא יוציאו ולא יוציאו מסיבה אחת פשוטה. תקשיב, מסיבה אחת פשוטה. אם הם יגידו בקולם שאסור לאכול, הציבור לא ישמע ויוכל, תקשיב טוב, ואז כבר לא ישמעו להם בשום דבר. למה? יגידו, טוב, אני כבר לא שומע לו בבשר, אני גם לא שומע לו בשאר הדברים, ושלום על ישראל. ויש דברים שגדולי ישראל נמנעים מלהגיד, אז לכן בשביל שלא יהיה חלילה שלא שומעים לגדולים, אז לפעמים השיקול שלהם לא לתת מכתב. הבנת? גיליתי לך עכשיו סוד גדול. אני לא אכפת לי, אני מחויב מן השמיים. אני אין לי את השיקולים שגדול ישראל שצריך, אתה מבין, לשקלל כל פעם אם הציבור שלו ישמע או לא. מצידי אל תשמע, כן תשמע. אני בא אומר את דברי, תאמין, לא תאמין, ביי, לילה טוב. אבל השם לא ישאל אותי, תגיד, למה ידעת ולא אמרת? מה אני אגיד לו? לא היה לי שיקול שאם לא, אז אחר כך לא ישמעו לי. אז לא ישמעו לך. מישהו ביקש ממך שישמעו לך מה שאני לא רוצה שתשמיע. אני רוצה שתשמיע את מה שאני רוצה שתשמיע. רבא, מה שסורך לך? מותר לך לסבול? אני מכיר אותו, הוא שכן שלי. תקשיב, תקשיב. אתה אין לך בעיה, תמשיך. תאכל מה שאתה רוצה גם את עצמך אם אתה רוצה. אני אסביר לך, יא אבן עמי. הוא שכן שלי, רחוב לידי. אני פעם פרסמתי אותו, איך הוא התפרסם, אתה חושב? אני פרסמתי אותו, אני חייבתי בתי מלון להכניס אותו, כי אני עשיתי סופי שבוע במשך עשרות שנים. ואני פרסמתי אותו והכנסתי אותו, אף אחד לא הכניס אף פעם תימני. והכניסו אותו. אבל אחר כך שהתברר לי שהוא פושע גדול, אז אני נצטוויתי על ידי הרב שלי לברר את הדברים, לבדוק אותם ולהטרות בו ולמצוא עצות. והיה זמן אפילו שכבר ראינו שכמעט הכל בסדר, בסוף באו עוד שוחטים מתוכו ואמרו כך וכך. השבוע רק באו אליי שניים שהם עבדו איתו עד לרגע האחרון וסיפרו לי, קרט, חלב, גיד הנשה, לא מוציאים, מעירים לו? שום דבר לא מעניין אותו כלום. כלום. אין לך, אין לך. בזה לא. בזה אין לך מה להאמין. אין. זאת אומרת, דברים שאסור לאכול שום אוכל, אבל זה, אז אנשים ימותו, וזה לא אחד השלוש. אני מת, נראה לך. מה שכחת? יש פירות, יש מוצרי חלב. מה שכחת? אי אפשר לך לסמוך על המוצרי חלב, כי גם... לא, יש כאלה, אני אגיד לך שכן אפשר. גבינה 5%, 9%, קוטג', גילה, זה אפשר, כן, אין בעיה, חלב 3%, 5%, אחוז, אין בעיה, של תנובה, ויש פירות, יש ירקות. איך אני יכול לסמוך על הכשר? של מי? כל הכשר שהוא. אתה לא יכול. כלום? רק אחרי בירור. אני אומר לך כבר מה ביררתי, אם תרצה לסמוך על מה שביררתי, בבקשה. לא, תלך כמוני, גש למפעלים, תיכנס לבפנים, תבדוק כמוני. הלכתי למפעל של קמח, אני בעצמי נכנסתי, הסרדתי, ביררתי, שאלתי, ראיתי את הכל איך יוצא, אחר כך הזמנתי מה שהזמנתי. אולי הרבה מתפרסם רשימה מה אפשר לאכול? יש באתר, שופר. אין לי את זה. אז מה אתה רוצה שעשי? כמה נדפיס פשקבילים וגם... שבכל הצד כמו שיש דיסקים, אולי... אז אני דיברתי במשך 3 שנים דיברתי רצוף.
מה אני יכול כל החיים לדבר אותה הרצאה בשביל שכולם ישמעו את כל מה שאני אומר? תהיה בריא. והרב חילק בין הארץ לחוץ לארץ לענייני שחיטה. לא חילקתי בכל המקומות, זה על הפנים, שם זה יותר. למה? בגלל ואם אני אדאג לצוות כשרות טוב שם. זה לא יעזור, יש מהירות מסוימת שאתה צריך לעמוד בה. לא נותנים לך אם אתה לא עומד במהירות הזאת. אף אחד לא נותן לך בית מטבחיים, נשחוט לאט, מתי שאתה רוצה לפי הקצב שלך. אין דבר כזה, זה תעשייה של כסף. נגיד, אבל אני יש רבנים, נכון? כל אחד צריך לקבוע לפי איזה אמר לך. אמרת שיש בעיה. שנייה, הרב אומר לי ספק דורת אלה חומרה, אם זה כבר מתחיל לכאלה דברים, אני אגיד הולכים אחרי הרוב. איזה רוב? רוב רבנים. תגיד, אתה בשכל? מה, רבנים לא בודקים את השחיטה אם זה קשה או לא? בחיית! הם הולכים ממש כל יום לראות. הרב מחפוט פה, יש לו... הוא הכי גרוע! אני לא אומר את ספציפית. אז אני מסביר לך, הוא לדוגמה הכי גרוע. יוצא עליו עכשיו סרף ספר מ-2500 עמודים. כשאתה תקרא את זה, אתה לא תאכל גם אם ישחטו לך מלאכים. אתה לא תאכל. כן, אני שואל, אבל כל הרב... לא הרב מחפוט. כל הרבנים, הם לא בודקים את המפעל, את ההלכות של שחיטה. לא הבנת, עזוב, אני מסביר לך. הראינו סרטונים של הרב עובדיה. אוקיי. שאמר שהרוב משקרים, ואיך יוצא להם 60 אחוז? לא יכול לצאת יותר מ-20 אחוז, וזה הכל שקר. הוא יוצא נגד הבדץ האשכנזי. והרב עמר, הבאנו סרטון, שהוא אומר שבכל החוגים משקרים ומעבירים חלק בית יוסף, למרות שזה טרף. הוא היה ראש של הרבנות. אם מי שאחראי על כל הרבנות, על כל השחיתות, מעיד, אני ראיתי, הוא אומר, במו עיניי, שבכל החוגים מעבירים עם סרחות, זה לא חלק בית יוסף, זה טרף. אז מה אתה רוצה ממני? אני אומר לך, מי שאתה סומך כאילו. אם הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? זה בעיה. בעיה, נכון? אני אלך לפי... עכשיו אני שואל אותך... לפי חסן. התחושת לב, לפי מי שאני... מה פתאום את... שתלך? אז לפי איך קובעים? אני אגיד לך איך. כן. ספק דאורייתא מה הדין? חומרה. זה הכל. היות ויש פה ספק דאורייתא, סכינים זה דאורייתא, אז אתה בבעיה, והבעיה העיקרית זה הרוב בסכינים. אז זה דבר פשוט, בלי להיכנס לתחום, בלי להבין הלכות, בלי כלום. בדיוק, בלי להיכנס לתחום. אבל אדם שלא יודע הלכות שחיטה, כלום. נכון. ועכשיו יש לו כמה רבנים, כל רב הולך לפי השיטה שלו, הרב מחפוט יגיד שלא... זה לא קשור לשיטה, אתה לא מן שלא מדבר על שיטה. אבל איך אני אמין, למי אני אמין? אתה לא שומע, אני אומר לך שכולם שקרנים. אני מסביר לך, לא מדובר על שיטות בשחיטה, בהלכה, לא מדברים, משקרים רסמי. רסמי משקרים כי יש בזה כסף. השמעתי הקלטות. אתה יודע שהיו 12 מרגלים. נכון. מי היו הרוב? המרגלים. העשרה. כן. והעמה שמע על הרוב. ומה היה דינם של השומעים? 40 שנה במדבר. מתו. כמה? כולם! מה? אחרי רבים לעתות? מה? כמה היו נגד משה? קורח בכל עדתו, 250 ראשי סנהדראות. אז אם שומעים להם, זה אחרי הרוב. אז מה אם משה רבנו רב גדול? אבל הוא אחד. והנה יש פה רוב. אז מה קרה פה? איפה נעלם הדין שלך? לא מבין את החילוק כל כך פשוט. איזה חילוק? לא אמרתי חילוק. אמרתי שפשוט מאוד, לא בכל מקום. רוב קובע. ספק דאורייתא מה הדין? חומרה. זה הכל. היות ויש פה ספק דאורייתא, סכינים זה דאורייתא, אז אתה בבעיה, והבעיה העיקרית זה הרוב בסכינים.